מפקד בעיניי הוא דמות מובילה, הוא דמות מחנכת, הוא דמות מקצועית, הוא דמות שמאמינה בראש וראשונה בערך השירות ובחשיבותו למשימה העליונה של שמירת ביטחון מדינת ישראל. מה שחשוב במפקד ישראלי לפני שהוא נהיה מפקד זה שהוא ישראלי, ושהוא בא מבית הגידול של החברה הישראלית באשר היא. מנהיג שסוחב על גבו את ההיסטוריה של העם היהודי. להיות מפקד ישראלי בעיניי זה מפקד עם תודעה היסטורית, שמבין שגורל המערכה מונח על הכתפיים. מפקד ישראלי זה אומר להיות מאוד נועז, מקורי. מפקד ישראלי בדרך כלל נמצא מקדימה. מבסס את המנהיגות שלו על קודם כל דוגמה אישית. אין לזה תחליף. לשאת באחריות, להכין ולהוביל אנשים לקרב. אני מאמין שהערך המוביל אצל מפקד מעל כל דבר אחר זה שילוב של בין אחריות ובין הוגנות. צה"ל הביא ליצירת דמות של מפקד שיש בה רצון לחפש את התחבולה, להיות יצירתי, להרגיש מחויבות גדולה מאוד על המשימות שאנחנו מבצעים. המפקד צריך לפקד מן המקום שבו יביא לידי ביטוי מרבי את העוצמות שעומדות לרשותו לצורך מימוש המשימה שהוטלה עליו. ובשביל להצליח לעשות את זה כמו שצריך, הוא צריך להיות מקצוען ומקצועי וקפדן ודרשן ולא מוותר ומתעקש ומחפש עוד דרך ועוד דרך. הוא גם צריך לדעת להוביל ולהניע את אנשיו, להיות מוכנים לקחת אחריות באותה מידה. ומכאן הדרישה ליוזמה, לביצוע משימה, לחתירה לניצחון ולהגיע להישגים הגבוהים ביותר שאפשר. ומפקדים צריכים למצוא את הדרך מצד אחד להביא לכך שחיילים יצייתו באופן כמעט אוטומטי בזמן פעילות מבצעית ממש צריך להסתער או להשיב אש, ויחד עם זה מפקדים צריכים להיות מסוגלים לענות לשאלות. להעז, לא לחשוש, כי אין תחליף לכושר השיפוט, לכושר המנהיגות ולהבחנה של מי שנמצא בחודי העשייה של הצבא. מי שנמצא שם, בסופו של דבר צריך להביא את הפתרון, גם אם הוא נשלח למשימה הקשה ביותר. ולמפקדים שלהם, הייתי אומר, תנו להם גיבוי. גם אם מישהו טעה ביוזמה שלו, אנחנו מעודדים אותו ומתקנים. אני לא הייתי רוצה שנגדל דורות של מפקדים שאנחנו שולטים בהם במערכות הקשר ומכוונים אותם ואומרים להם מה לעשות. שאם העזת, יזמת, וזה לא הצליח, אתה תקבל הזדמנות שנייה. אנחנו נעזור לך לקום. האנשים שלך יעזרו לך לקום. אני רוצה מפקדים אנושיים שאינם רובוטים, שחיים את המתרחש בקרב אנשיהם, שערים לקשיים שלהם. בלי דוגמה אישית ובלי אמון של הפקודים שלך ושל המפקדים שלך, יהיה קשה מאוד לבצע משימות. וכשמפקד מנחיל את זה לחניכיו, לחייליו, אז כמובן שזה יוצר אצלו מחויבות מאוד עמוקה. בסוף זה חוזר לאותם הדברים, לאינטגריטי. ניסיון להסתכל על המציאות כמו שהיא באמת, לא לקבל את המגבלות שלה. בעיניי הקצין הישראלי הוא גם קודם כל ולפני הכל עם ערכים של בן אדם. זה עושה אותנו שונה מאחרים. לקרוא את הקושי ולתת לו תשובה, לראות את העוצמה של מי שיש לך בתוך האורגן שאתה פוקד עליו ולהשתמש בה בשביל לכסות על אלה שקשה להם יותר. אתה צריך להיות אדם אוהב אדם. אתה צריך לדעת לאהוב את החיילים שלך. קשה להיות פקד, הם נופלים. הם עוזרים לך לקום, הם מאמינים בך. בסופו של דבר, ניסיתי למקד את זה לשני עקרונות בסיסיים. אחד, זה סוף מעשה במחשבה תחילה. זה הדבר השני, זה הדבר הנכון לעשותו, גם כשהוא לא נעים, לא נוח, כדי לעשות מחלקה טובה יותר, פלוגה טובה יותר, גדוד טוב יותר, חטיבה טובה יותר, אוגדה טובה יותר, פיקוד טוב יותר וצבא טוב יותר.